בירושלים היה אב בית דין, קראו לו רבי יצחק בייס. ברשות אחד יצחק, היה גדול הדור היה, אב בית דין ענק, זה החרדי. בקיא בכל התורה כולה, כל השס. ענק היה. היה ענה בצנוע. הוא סיפר סיפור על עצמו, כמה אותנו זה מחייב. תראו מה הוא סיפר. תראו מה זה בן אדם גדול בגיל צעיר. הוא היה גר בהונגריה. עמד בישיבה, אביו נפטר, נשאר בן אחד אמא שלו. אמא טיפלה בו. גיל 18-19 בערך, הוא היה יפה. טוב, אני זכיתי לראות אותו גם כן. שגם מבוגר, היה גבוה. מות ככה פרד פנים. בא שטחה לאמא שלו. אמא לה, גברת, יש לי לבן שלך קלה. מה זה מתאימה לו? משפחה טובה, יש כסף, מתאימה לו בדיוק. אמר, אני רוצה לראות את זה. אני רוצה לראות את הקלה. אמר לה, שטחן, מה יש לראות בה? מה הוא יראה בה? הוא אמר, כולם אותו דבר, מה? הוא לא מחפש דברים מיוחדים. יראת שמיים, מה הוא צריך? שכנע השטחן את לאמא, שכנע אותה כמו מטווח, כן? דיבר איתה הכל בסדר גמור, חצו ידיים, בסדר. הוא התקשר לקלה, עשו לנו שידוך, שידוך בשלט רחוק. הוא קבע, קח כסף שלו, זמן חתונה, קבעו זמן. הוא מספר, טוב, הגיע הזמן להפך חתונה, באתי אני ואמא שלי לקלה, היה זה מקום רחוק, מגיעים שם, הכל בסדר. ההורים בסדר, הכסף מצוין, הכל טוב. הקלה, אני דיברתי איתה. אמא שלי ראתה אותה, חשכו עיניה. אני גבוה ונמוכה. טוב, בסדר. גם בכלל, איש טובה, הכל בסדר, אבל לא, אבל לא מתאים. אמרה לי אמא שלי, יצחק, חוזרים בחזרה. שטחן, מה נקרא שטחן? מה נקרא שטחן? הוא שדך, לא? מה נקרא שטחן? מחבר, לא? שטחן, מה נקרא שטחן? מחבר שאתה דברים יחד, לא? אמור שדבות, שטחן, שדבות. רמז. שטחן, שין, שקר, דובר, דלת, חף, כסף נותן. אכפת. הוא ניסה להדביק וזה... יצחק, חוזרים בחזרה. אבל אני לא חוזר. למה לא חוזר? אני אפגע בבת ישראל. מה היה השמה? מה היה השמה? כבר קראתי לי, קנתה לה כבר נדוניה, כבר תפרה לה שם על הקריות, כל מיני... כמו קלה. היא לא השמה. מה אתה חושב? אני נשאר פה, מתחתן איתה. על מה אתה מדבר? אין קשר. אמא, אני לא אפגע בבת ישראל. פשוט חן השם. הוא סיפר בעצמו. טוב, דיגש, חתונה, התחתן. היה פלא גדול. כעבור שנה זכה לבן. בן איזה יום הוא רב גדול במנצ'סטר. רב גדול מבוגר. זכה לבן. עברה תקופה, אשתו נפטרה. אשתו נפטרה. אותה אחת. התחתן עם אישה אחרת, הבת של אדמו"ר מבוסלוי, אדמו"ר גדול, צעירה ויפה, הכל יש, גבוהה וכסף, מצוין, הכל יש, ילדים אין, שנים, היא נפטרה. התחתן פעם שלישית עם הרבי מויז'ניץ, בכל אופן, הוא אומר גם התחתן, הכל יש, יש רבנים, אין ילדים. הוא אמר, הלכתי לטובי הרופאים שהיו ובדקו אותי ואמרו לי, כבוד הרב, אתה עקר מלידה. עקר. אין סיכוי לכלום. נו, אם תשאלו אותי איך זכיתי לבן אחד, איך זכיתי? כיוון שאני ויתרתי, לא פגעתי בה, לא פגעתי בת ישראל, ויתרתי, אני התחתן איתה, גם רועלם ויתר לי. מימה לטבע. הוא אומר, על פי הטבע הייתי ערי, שערי לילדים לכלום. אני ויתרתי. לא פגעתי בה, השם ויתר לי. כך הוא אמר בעצמו. אין מושג כמה הביטור הזה, כמה אדם מרוויח בביטור הזה. היה ענק בתורה, ענק ביראת שמיים. רבי יצחק בייס, יהי רצון, זכות רבי יצחק בייס להגיד עלינו, על כל ישראל, זכה לגאולה שלנו, וכן יהי רצון ונאמר אמן.